אז אני היום מתחילה לצלם את התוכנית שאמרתי לך, ואני אחליט בסופה אם אני אעשה ילדים או לא. לפי דעתי זה בעייתי, איך תשלבי את הדברים. אני אומר שילדים זה לא כל כך בשבילך. היו נשים שוויתרו, ואמרו את זה בקול רם. עופר ליפרי, ואניסון, והילד ירד, כן. אבל אבא, אתה לא היית רוצה עוד נכדים נגיד? לא, יש לי שניים, מספיק לי. בגילי אני כבר לא ארוץ אחרי האופניים בפארק כדי שהנכד לא ייפול. לא ארוץ. בסדר, אתה גם איתי לא רצת בפארק. את צריכה להתמקד בעבודה שלך. כן. אני רואה שאת מחייכת קצת עובדת. את מלאת אנרגיה ומחשבות, וזה שווה הרבה. נכון. לעומת לשבת עם העגלה בפארק ולנדנד את הילד המוכר. כן. טוב, אבא, אני צריכה ללכת כי קוראים לי, אבל אני אדבר איתך, בסדר? תודה. אז תלכי ואל תעצרי. קדימה, רק קדימה. בסדר. תודה, אבא. נשיקות. נשיקות. ביי ביי. ביי. טוב, בואו נתחיל. אנחנו פותחות את הפרק הזה במשחק. שמות של סלבס שלא הביאו ילדים. הראשונה שנתקעת מפסידה. אני מתחילה. יאללה. ג'ניפר אניסטון. דולי פרטון. הלן מירן. פיונה אפל. רותי ברודו. ליה קניג. אני גיליתי אחת מעניינת לאחרונה. הסולנית של בלונדי, המהממת בנשים, דבי הארי. די, אין לה ילדים? אני חושבת שאין לה. אני תמיד מגגלת כשאני חושדת, והיא התחילה נורא מאוחר את בלונדי, באיזה גיל 37 או משהו. אשכרה. לדעתי אין לה ילדים, והיא מושלמת. מדהים. ג'ניפר קוליג'. אופרה ווינפרי. וואי, זה טוב. יש לי בן, אבל הוא בן טוב. דונלד וויניקוט. אני לא יודעת מי זה? הוא פסיכואנליטיקאי וכזה רופא ילדים, ממש כאילו... יש לי בן יותר טוב. נו. סת רוגן. הוא לא בן חיים יותר שלי, טוב. סת הוא לא רוגן. בן יותר טוב מוויניקוט. אוקיי, רגע. מיילי סיירוס. נכון. אגב, יש לי רשימה. כלומר, ממש אני אוספת כבר שנים שמות של, אולי זה אומר גם משהו. אל תגידי מרב מיכאלי. כבר אי אפשר להגיד מרב מיכאלי. זה בכלל מדהים שבישראל יש שם אחד כרגע, שזה רותי. ליה, שעולה. גם ליה. טוב, בואי נציג אותך. מי את? מי זאת האישה הזאת שמשחקת איתי? אני שירה מייקין, אני עיתונאית בעיתון הארץ ודה מרקר. אני עוסקת שם כל מיני תחומים. אני מתמקדת בשנים האחרונות בקיימות, משבר אקלים, קריסה אקולוגית, ובתרבות, פמיניזם, דימוי גוף. אני גרה במושב עם בן זוגי ניב ועם הכלבה לונה, ואני מתלבטת אם להביא ילדים או לא. ברוכה הבאה. ברוכה הבאה למועדון המפוקפק שלנו, המתלבטות. אני אקבל סיכה או... מקבלות יסורים. כן. כאילו, זה הפרס. יש לי בשפע. אני יודעת שזאת שאלה שהתשובה עליה משתנה תדיר, אני אשאל אותה בכל זאת. מה מצב ההתלבטות שלך כרגע? מנוסח טוב השאלה באמת, כי זה באמת דבר שממש משתנה ברמה, לצערי, מאוד כזאת תנודתית. כרגע אני נוטה ללא. אני חושבת שהמלחמה גם מאוד, 7 באוקטובר דחף אותי לשם. ואולי גם העובדה שחגגתי לפני חודש 40. מספר כזה, בת 40 ועוד לא הביא ילדים. אולי זה כאילו מרגיש לי שאני מתקרבת אל הקו האדום הסופי. כן, זה מלחיץ. כן. אוקיי, אז נוטה ללא. את רוצה להגיד לי באחוזים? את יכולה להגיד לי?
70% לא, 30% כן. אני גם. אוקיי. הייתי גם, כאילו, היה לי שבוע ממש טוב. היה לי שבוע של לא רך, לא שקט, כזה לא שלא דקר אותי. וואו. הסתובבתי כזה, ופשוט הייתי כזה, אוקיי, אז לא, וגם לא התעסקתי בזה. וזה היה נעים מאוד ומפתיע. ואז פגשתי מכרה, שאלה אותי מה אני עושה עכשיו. אמרתי, אני עובדת על איזה תוכנית. על מה התוכנית? מפה לשם היא סיפרה לי שהיא גם לא רצתה ילדים, אבל היא עשתה, וזה מדהים. אוי ואבוי. ויש לה כזה ילדה בת 5, היא ממש אוהבת, והיא מתה עליה. ויצאתי מהמפגש והייתי כזה, טוב, אני אעשה. כאילו, זאת הרמה. גם לי יש כאלה. מין רגעים כאלה שאני שומעת מאיזה חברה כמה זה מדהים, ובאותו רגע אני אומרת לעצמי, טוב, חלאס, די, אני אעשה ודי. כן. כי אני מרגישה, תגידי לי אם את מזדהה עם זה, שלפעמים זה מרגיש שההחלטה היחידה היא כן. כאילו, ההחלטה האמיתית היחידה. כלומר, אם זה לא, אני צריכה ללכת לקרוא את החצוצרות שלי. אני מרגישה שאם זה לא, אז זה לנצח יהיה התלבטות, כי אני לעולם לא יהיה לא מוחלט. כלומר, תמיד יהיה את הנקודה, אפילו בגיל 45, או אפילו, לא יודעת מתי, אפשר היום בימינו עד גילאים מאוד מאוחרים, זה תמיד יציק לי. וזה נורא מטריד אותי. כלומר, לפעמים אני אומרת, אני פשוט אביא רק בשביל לסיים את הסאגה הזאת, שאני כבר לא יודע כמה שנים ממש באמת סובלת. כלומר, אמרת ייסורים, זה ייסורים לכל דבר. כן, כי זה מרגיש שכל עוד הלא, ואנחנו חיות את הלא שתינו, אבל יש איזה כן כזה שכאילו כל הזמן חג מעלינו, ועוד שנייה הכל יכול להתהפך. בעוד אם אנחנו מחליטות שכן, אז נגמרה ההתלבטות. כן, כמובן שעם ילדים, אני חושבת שכולן צריכות להתלבט. כלומר, במידה מסוימת, אני הנורמלית וכולן מבחינתי הן הלא נורמליות, כי לפחות אלה שהם באמת לא חשבו פעמיים. כל אחת צריכה להקדיש זמן מסוים ומחשבה ואנרגיה ומשאבים לשאלה הזאת, זו שאלה נורא גדולה. אני מסכימה. וסביבי, מאחר וכל החברות שלי הביאו ילדים, מעט מאוד שאלו את השאלה הזאת לפני. זהו, אני לא יודעת איפה התחלתי, אז לפה הגעתי. לא, אמרת חברות, וזה כזה מחזיר אותנו למשחק פתיחה הזה, שאני חושבת שהוא לא סתם, כי יש איזה עניין עם תחושה של בגידה, שאני מרגישה, ואני אגיד את זה, כן, אני לא מתגאה במה שאני הולכת להגיד, כן, אני חושבת שזה מביך שאני מרגישה את זה, אבל בכל פעם שחברה טובה שלי, שאני מעריכה, כזה מספרת לי שהיא בהיריון, אני כזה במין אכזבה נוראית, זה קרה לי אפילו עם ריאנה. כאילו כשריאנה הייתה בהיריון ראשון, הייתי במין, מה את עושה? ואחר כך ישר עשתה עוד אחד. ממש, הייתה לנו ברית בקשר המדומיין שלנו, שבה אנחנו לא עושות את זה. וזה תמיד נורא... תמיד נתנחם בג'ניפר אניסטון. נכון, אבל כאילו יש בזה משהו, אני מנסה לפענח כן. מה כל כך כואב בזה. וכזה בא לי שתגידי מה דעתך. אני מזדהה, זה כואב כל פעם שחברה מודיעה על הריון, או על ילד שני, או על כוונות, אנחנו מתחילות לעבוד על ילד שני, או whatever. אני מרגישה כמו אגרוף בבטן, זה ממש לפעמים כזה. אני כן אגיד שבמהלך השנים, אז אני כן מחלקת את אלה שכאילו עשו את זה עם בן זוג שלהם בלי לחשוב פעמיים ונורא נורא מהר, והם הבוגדות מבחינתי. ואלה שהתאמצו, או עשו לבד, או עשו עם בחור גיי, או היו צריכות לעבור כל מיני טיפולי פוריות, אני פחות כועסת עליהם, כי אני מרגישה שלפחות הם עברו איזה תהליך, עברו איזה קושי, היו צריכות לצלוח אותו, אני כועסת גם עליהן. כן. אני חושבת שהכעס הוא... הגעתי למסקנה שזה גם קצת תחושת נטישה. כן. כי זהו, הם כבר לא יהיו חברות שלי כמו שהם היו עד עכשיו, אבל גם שיש בי כנראה איזה חוסר קבלה של אחרות, של נשים שחושבות אחרת ממני. כלומר, יש לי בעיה, שכאילו כשמישהי מספרת לי שהיא הופכת להיות אימא, אז אני אומרת לה, למה את לא כמוני קצת? אבל זה לא פייר, כי אז ששופטים אותנו על זה שאנחנו לא אימהות, אז מי אתה שתשפוט אותי? מי את שתשפטי אותי? תפסיקו לשפוט אותי. אבל אנחנו שופטות את מי שהן אימהות. אני מסכימה איתך, גם אני ככה. כן. מה זה שופטות? זה רגש, כן? זה לא בשליטתי, אני מנסה לרסן אותו, אני מנסה לעבוד על עצמי, אני מנסה להיות פתוחה, אבל זה מה שאני מרגישה, זאת האמת, כאילו. אני חושבת שזה גם, כל חברה כזאת, קודם כל יש את העניין הזה
מקווה שהם אחד יחשפו את זה, שהם כולן הופכות לזומביות, משהו קורה שם. מאחר ואני לא אימא, אז אני לא יודעת מה קורה שם. כן. אבל זה ממש כמו סרט זומבים. חברה, הכל נורמלי, הכל בסדר, עושה איתך צחוקים, הולכת לחדר לידה, חוזרת עם משהו אחר. נכון. עם משהו אחר. נכון. יכול להיות שהיא תחזור לעצמה אחרי איזה 5 שנים. אבל זה עניין של לאבד חברה לכמה שנים טובות, וזה כואב, זה אבל על החברות שהייתה, וזה אני חושבת חלק מהכאב. נכון, זה אבל. זה אבל ואובדן. אבל עניין נוסף, אצלי לפחות, שמאוד צובט, זה שזה מחזק לי את התחושת החריגות שלי. כאילו, איבדתי עוד חברה, היא עכשיו בצד הזה, אני בצד הזה, והצד שלי הולך ומתמעט. כלומר, חוץ מג'ן חברתי, ג'ניפר אניסטון, אין לי שם אף אחת. כן, אז אולי אנחנו מרגישות שכזה, אנחנו צריכות עוד בתים שלנו, ואז כל אחת, עוד אחת נופלת, ועוד אחת נופלת, ועוד אחת נופלת, וזה כאילו מעצים את הבדידות הזאת. כן. אני גם הרבה פעמים, כלומר, עלתה בי המחשבה בעבר, הרבה פעמים, שאם הייתי עכשיו בחברה לא ישראלית, הייתי בברלין, הייתי בניו יורק, הייתי בלונדון, או יש לי חברה באוסטרליה, שזה הסיפור שלה, והיו לי כל מיני חברות, נגיד 3 היו מביאות ילדים, ו3 לא, כי שם פחות או יותר זה הסטטיסטיקה. אז אני לא חושבת שהייתי כל כך כועסת על החברות שמביאות ילדים, אני לא חושבת שהייתי בכלל מתעסקת גם כל כך הרבה בשאלה הזאת. אני גם חושבת שהייתי פשוט מוצאת עצמי בצד של הלא מביאות, ובזה זה נגמר. וחיה בשלום, חיה את חייך. כן. אבל פה בישראל זה המחיר שאנחנו משלמות הוא ממש גדול. מה את מרגישה שהמחיר שאת משלמת? תחושת חריגות מאוד גדולה, וחרדה מאוד גדולה, שזה יימשך, שכולם ישבו עם המשפחות שלהם, שיש תמונה בראש כזאת של מלא בתים עם אור, אפילו דיברתי על זה בפסיכולוגית שלי פעם, ורק אני כזה לבד בחושך, ובבתים עם אור יש צחוק, ושמחה, ואוכל, ומוזיקה, ואני כזה בחושך. יואו. כאילו ממש יש את הדימוי הזה, אז... אני תוהה אם זה משהו שלך, או שזה משהו שהפנמת, שסיפרו לך, שאישה בלי ילדים חיה בבית חשוך. מה זה משנה? כאילו, כולנו עברנו את אותה שטיפת מוח מגיל 0, שאישה בלי ילדים היא אישה בת ערך נמוך יותר, כלומר, היא פחות שווה בחברה. את אומרת, לא משנה מאיפה זה הגיע, זה קיים בתוכי, וזה מתווה לי את הדרך במידה מסוימת. אגב, יש לי אחותי, יש לי 3 אחיות גדולות, ואחות מספר 3, זאת שאחת מעליי, היא על-הורית מוצהרת. כלומר, אני אומרת שאין לי מודלים, אמנם פה בארץ אין לי, אבל כי היא חיה בלונדון, אז אחותי שחיה בלונדון היא בלי ילדים, ויש לי חברה באוסטרליה בלי ילדים. אבל הם לא פה איתך. לא. אבל מעבר לאחות הקטנה, יש לך גם אחות גדולה שהיא מאוד בעד ילדים. כן, אנחנו 4 אחיות. הגדולה ביותר, שיש לה 3 ילדים, היא עד לא מזמן ממש לחצה עליי, בלי בושה. של כאילו, תביא, את לא מבינה, תביא, את כל הקלישאות, כאילו, זה יבוא לך, דינה, יבוא לך, בלה בלה בלה. והאחות השנייה עושה לי אינדוקטרינציה הפוכה, אל תביא, מה את משוגעת, מה פתאום, תראי מה זה. ויש לי את שתיהן, ושתיהן אני מאוד לא אוהבת לא את הגישה של זאת ולא את הגישה של זאת, נשארה אחת שהיא אמרה לי, תעשי מה שנכון לך, ואני נשארת איתה. כן. מתי בעצם התחלת להתלבט? כאילו מה... ממתי הדבר הזה חי בך? השאלה הזאת, הדילמה. אז אני אתחיל להגיד שמעולם לא רציתי ילדים. כלומר, זה לא היה לי ברור בשום צורה שהיו לי ילדים, ותמיד בישראל, כשיהיו לך ילדים, תמיד, מגיל צעיר הייתי מתקנת, אם יהיו לי ילדים. מאיזה גיל? ממש אני זוכרת את זה בתור ילדה כבר שמה לב, שהקשה הזה הוא מאוד קופה. וואו. אני גם לא, היה לי ברור שאני לא אתחתן, כלומר, אני בזוגיות, אבל לא מעניין אותי חתונה, כלומר, אני לא אדם כזה קונפורמיסטי סך הכל. וככל שהשנים חלפו, אז גם כשהיו שואלים, אז הייתי אומרת, כרגע לא, אולי זה ישתנה. ואז ככה גיל 36, 37, זה היה סגר שני של הקורונה, כמה חברות שלי התחילו לעשות שימור פוריות, הקפאה. וסיפרו על זה ודיברו על זה בחבורה וזה, וזו חברה אמרה לי, יאללה, את לא יודעת, מי יודע, לכי תעשי. אז אמרתי, יאללה, זה באמת נראה לי פתרון טוב, וגם הייתי אז בזוגיות, אמרתי, נקפיא עוברים. והלכתי לרופאת נשים, ממש בקטע, אמרתי לה, אני לא יודעת אם אני רוצה ילדים, אני רוצה לעשות שימור פוריות. כן. הסתכלה על המדדים שלי, אמרה, אוי ובוי, מצבך רע מאוד, כנראה, עוד לא עשיתי בדיקות, עוד לא כלום, אבל היא רק ראתה ככה מכמה בדיקות ראשונות, כנראה שהרזרבה השחלתית שלך, כלומר, מספר הביציות שיש לך מאוד מאוד נמוכה. מפחיד. נורא. ממש, זה היה, אגב, לא חזרתי לאישה הזאת בחיים, אני לא
סולחת לה. היא מבשרת רעות. ממש. עברתי כמה וכמה רופאי נשים, מספיק שאחד אמר את זה בצורה לא רגישה, אני קמתי, כאילו, כן. לא חזרתי לבן אדם. כן, בסוף כן. מצאתי רופאת נשים שיותר רגישה. אז הלכתי, עשיתי את הבדיקות, התברר באמת ש... It's now or never, וכנראה גם never, כאילו לא נשאר שם יותר מדי. כל רופא שראיתי מאוד בדחיפות, את חייבת עכשיו, עזבי שימור פוריות, עכשיו IVF. כלומר, אפילו תדלגי על שלב ההזרעות, ישר הפריה מלאכותית. וואו, ואת כזה, רגע, אני עוד לא יודעת... בכלל לא ידעתי אם אני רוצה, אבל הם כל כך הלחיצו אותי, וזה כל כך מפחיד, וגם מהרגע שאת רק נכנסת, זה מין פס יצור כזה, את מוצאת את עצמך... באמת, מצאתי את זה פשוט פתאום בית חולים מאיר מחכה כאילו לזריקות ולשאיבות ולעניינים עם בן זוג שלי, וקמים ב6 בבוקר וצריך את הזרע להשביח ולרוץ. רגע, שירה, נכנס כאילו למסלול של טיפולי פוריות, כן. מבלי שבאמת רצית ילדים. מבלי שידעתי אם אני רוצה ילדים. הרופאה שכנעה אותי, האמת שהיה לה טיעון טוב, היא אמרה, את יכולה לעצור את התהליך בכל שלב. אוקיי. ואם אנחנו נגיע, נגיד, למצב שיש עובר, את יכולה להגיד, אני לא רוצה, עכשיו, תקפיאו אותו. ואז גם זה לא יעלה לך, היא רוצה לי טריק. לא יעלה לך, בגלל שהיה לי רזרבה שחלתית כל כך נמוכה, אז זה מסובסד הטיפולי פוריות, כי אנחנו בישראל כמובן המוטרפת. מסבסדים עד גיל 45. פסיכי לחלוטין, זה נושא שיחה אחר, אז, ובעוד הקפאה עולה המון כסף, אז היא מין ככה שכנעה אותי, אמרה לי, זה גם לא יעלה לך כסף, כי פשוט יכולה להגיד פתאום מתחרטת. כן, שימו לי בפריזר רגע, אני אחזור אליכם. והם נורא משכנעים הרופאים. ונכנסתי לזה, ואני גם חייבת להגיד שבתוך הטיפולים נורא רציתי להצליח. גם אמרתי לעצמי, אולי זה אומר שאני רוצה ילדים. כלומר, זה היה בכי, שזה לא הצליח. עשיתי בסך הכל 2 סבבים. זה היה באמת סיוט לא נורמלי, אבל שזה לא הצליח. בכי ודיכאון, וכאילו... תחושת כישלון. תחושת כישלון. פשוט באיזשהו שלב די מוקדם החלטתי שזה נורא לא מתאים לי, והפסקתי את הטיפולי פוריות. כי זה השפיע עלייך? כי הבנתי שאני לא מספיק רוצה בשביל להעביר את הגוף שלי את הסיוט הזה. זה לא אומר שאני לא רוצה, זה אומר שאני לא אתאבד על זה. שמישהו שמלכתחילה לא כזה ידע אם היא רוצה, פתאום יש לה את האתגר הזה של הטיפולי פוריות. את יודעת, זה הפך את ההתלבטות לעוד יותר, או את ההחלטה כן להביא כן, כי את צריכה להשקיע הרבה יותר מאמץ. לעבוד בזה, ולעבור את כל בגלל זה אמרתי בהתחלה שנשים שעברו את זה, אני מרשה להם להיכנס להיריון. כן. כי תעבר את השיט הזה, אז כאילו לפחות שיצליח לזה משהו. את מתארת משהו שאני הרגשתי גם, אני עשיתי שימור פריון, גם אני מרגישה שאני מתחרטת שעשיתי את זה, את יודעת? אני מרגישה שאני לא רציתי לעשות את זה, וגם לחצים, ולעמוד שם בבית חולים, כזה בתור הזה, פשוט תנו לי תינוק כזה, כאילו, משהו בזה היה לי מאוד מאוד... עם המון נשים עצובות. עצובות, ושהן רוצות, והן רוצות, ואת עומדת איתן, ואת כאילו, אני לא קשורה לפה. ואת יודעת, אני עושה בדיקת דם, אז האחות אומרת לי שתציעי בידיים מלאות. בדיוק, כל האחיות הן כזה של דתיות, וכזה, ברוך השם, יהיה לך ילדים, בן זכר, ואני כזה, לא, אני לא רוצה. איך לא, כזה. זה היה הווייב, זה היה ממש הרגשתי שאני עושה משהו, אני בוחרת בזה, אבל איכשהו אני בוחרת בזה כנגד רצוני. אני שמחה שהפסקתי, לא התחרטתי. היה קצת ככה שאלה, אולי טעיתי, אולי זה, היום אני שמחה שהפסקתי, זה ללא ספק לא בשבילי. כן. ואם היום אני אחליט פתאום שאני כן רוצה ילדים, אני אלך להביא ביצית, תרומת ביצית. ביצת הפתעה. ביצת הפתעה, כן. אני רק אגיד שאני חושבת שאם הייתי יכולה להיכנס טבעי, כן. כבר הייתי כבר עם ילדים בשלב הזה. די. רק בגלל הלחץ, רק בגלל, יאללה, די, בואו נגמור עם זה. את רצינית? כן. אני חושבת שכן. רק בשביל נכון את הרגע הזה שדיברנו עליו קודם, שאיזו חברה אומרת איזה מדהים, ואת כזה, טוב, יאללה. שיש לך את הרגעים האלה, שזה, יאללה, אני הולכת על זה. ואת רואה, נגיד, עולות לך סיבות למה כן? כן. המון. תספרי. קודם כל להיות חלק מהחברה הישראלית. אני מרגישה שכל עוד לא היו לי ילדים, אני לא חלק, ובהתחלה תיארתי את עצמי כאדם לא קונפורמיסטי, אבל פה איזה גבול בשבילי, כלומר זה מבאס אותי לא להיות חלק. אני גרה במושב, ולא בתל אביב, ובמושב אין דבר כזה. פשוט, באמת, גם עשיתי ממש תחקיר, אין דבר כזה להיות אישה בלי ילדים, או גבר, בגיל הזה.
וכל החברויות, וכל הקשרים, וכל הפעילויות, הכל סביב הילדים, וסביב קבוצות מהגן, והפעלות לילדים. ונורא חשוב לי שתהיה לי איזושהי קהילה, ואני כנראה אשאר לגור במושב, אם המדינה לא תישרף בשנים הקרובות. בואי נקווה. נניח שאני אשאר לגור שם, אני רוצה שתהיה לי קהילה, ואני ממש מרגישה בודדה. הן כולן נורא נחמדות, אבל גם... כן, אני מרגישה שהן עושות לי פרצוף, ואני עושה להם פרצוף, וכאילו, כשהשאלה הזאת עולה, ואני כזה, אין לך ילדים? אני כזה, לא, שתיקה, מביכה. זה לא נעים. כן, כן. זה לא נעים. אני גם לא רגילה לזה, אני גיליתי שאני נורא מזדהה עם אנשים על הרצף הלהטבקי. פגשתי גבר טרנס לא מזמן, וספר לי את הסיפור שעכשיו, כמובן שלהיות גבר טרנס זה הרבה יותר קשה, אני חושבת. אבל משהו עם החריגות הזאת, והתחושת לבד הזאת, והתחושה של המבטים האלה, אני נורא הזדהיתי עם הסיפור שלו. אני ממש הרגשתי ככה. אז זו פעם ראשונה בחיים שלי שאני, הרי אני אישה אשכנזייה ממעמד סוציו-אקונומי לא נמוך, שחיה בישראל, סך הכל תמיד הרגשתי... פריבילגית. כן, הייתי פריבילגית, וזו פעם ראשונה שאני כאילו... לא, וזה נורא לא נעים. אז זו סיבה להביא, אני יודעת שזה נורא מוזר שזו הסיבה הראשונה שאני אומרת, אבל זה נורא נורא בוער בי ומפריע לי וקשה לי עם הלבד הזה והחריגות הזאת, ספציפית בישראל. סיבות אחרות, אני בטוחה שזו חוויה מדהימה, כאילו, ללדת ילד, ללוות אותו, גם לצד הקשיים והזוועה והלקום והנזלת והילד נהיה נרקומן, מה עושים? לכי תדעי, אני בטוחה שבתוך זה גם, לדוגמה, יש לי כלבה, ואני כל כך נהנית ממנה, ולראות אותה הופכת מגורה לכלבה בוגרת. כן, כן. ולומדת, זה נורא מרגש אותי, ונורא, לפעמים אני פשוט יושבת ומסתכלת עליה בגאווה. אמהית כזאת, ואז אני אומרת, וואי, אם היה לי ילד בטח זה כאילו פי 1000, זה בטח מדהים. אז אני בטוחה שיש המון צדדים מאוד מדהימים באמהות, בחוויה, בקשר עם הילד או הילדה. אם את גם מגדלת אותה כמו שצריך, לראות שהיא הופכת לאישה טובה בעולם, פמיניסטית ושמאלנית, רודפת שלום ותקווה. אז זו סיבה כן. הזדקנות זה כמובן סיבה, אני לא חושבת שצריך להביא ילדים בשביל ההזדקנות, אבל אם אנחנו מונות סיבות, אז זה אחת מהן. כן. אני ממש, אני מזדהה עם זה, כי ההורים שלי מזדקנים, הם זקנים. ואנחנו משפחה קטנה, אנחנו משפחה שהיגרה מברית המועצות בעצם. ההורים שלי עלו, ואין הרבה אנשים במשפחה. כאילו, וזה כזה, אוקיי, אני מנסה לחשוב ולדמיין את העתיד, מתישהו הם ימותו. אין לי אנשים בעולם. יש לי את הבן זוג שלי, אני מתה עליו. אבל זה קשר שמבחירה, זה לא קשר דם. יש לי איזה פה, יש לי איזה כאן. אין לי כאילו את הדבר הזה, את המשהו שעוטף אותי ושמחזיק אותי, הקהילה הזאת שדיברת עליה. וכאילו, האם אני צריכה להביא ילד או ילדה בשביל שפשוט יהיה לי בן אדם בעולם? זה נורא לא פייר. אני מכירה נשים שזה מה שהם עשו. כלומר, נשים וגברים, אבל בעיקר, כי אני מכירה נשים, אז נשים שזו הסיבה שהם הביאו ילד, בשביל לא להיות לבד בחיים האלה. אני חושבת שזה לא הוגן לעשות את זה לילד, או לילדה. יגידו לך, על הוריות, יש להם תשובה לזה תמיד, שלכי תדעי אם ילד שיצא לך זה ילד ילדה, בואי נדבר על ילדות. זאת ילדה שתטפל בך, כלומר, יכול להיות שהיא תצא מניאקית. אבל ההזדקנות עבורך זה כן משהו שאת חושבת עליו בתור סיבה, למה כן? בעיקר בגלל אמא שלי. אמא שלי, אמא ל4 בנות, הקדישה, כמו הרבה נשים בדור ההוא, את רוב חייה לגידול הילדות, שזה בעיניי לא דבר כזה חיובי, כלומר, תמיד, היא אדם נורא, אני נורא תופסת מאמא שלי, כאילו, היא בן אדם סופר חכם ויצירתי, ואני חושבת שאם היא לא הייתה מגדלת 4 בנות, אז אולי הייתה עושה דברים מדהימים עם החיים שלה. מצד שני, היום היא בת עוד שנייה 80, אנחנו גרים במושב, אז יש לה את כל הנכדים מאחת האחיות שגרה שם, ואותי ואת אחותי, וכאילו, החיים שלה הם מושלמים לזקנה. היא גם אמרה את זה ככה. אני הרבה פעמים שואלת אותה אם להביא ילדים, לא להביא, מה היא חושבת? היא אגב, כל פעם משנה את התשובה שלה. באמת? כן, לפעמים, מה את צריכה ילדים? עזבי אותך, תהני מהחיים, או תראי לאן העולם הולך, אל תביא ילדים. זה מעניין שהיא משנה את התשובה שלה. ולפעמים היא כזה, את צריכה עוגן, את צריכה זה. כן, היא משנה את התשובה, ואחת התשובות שלה היו,
אני הרגשתי, אני לא חושבת שזה חשוב ילדים עד ככה גיל 65, ואז זה הגיל שבו את נהנית מזה באמת. כן, מההורות ומהסבתות. נראה לי, להיות סבתא זה נהדר. יואו. כן. כאילו היא יושבת לה במושב, וכל הנכדים כן, והנינים כן. והבנות, וכולם כזה באות אליה. כן, בדיוק, זה נורא נורא נחמד, אבל מי אומר שאם אני עכשיו אביא ילדים זה מה שיהיה זה לי? לא כלומר, אומר. זה לא אומר כלום. ואפרופו משפחה וזה, יש לי 3 אחיות ויש לי אחיינים, אנחנו לא משפחה קרובה וחמה. כלומר, גם אם יש משפחה, אני לא סומכת על המשפחה שלי להזדקנות, נגיד את זה ככה. אז כן. רק סתם לנחם אותך, שגם משפחה גדולה, זה לא תעודת ביטוח. שום דבר זה לא תעודת ביטוח, באמת. כן. זה כאילו, זה מבאס לדעת, אולי באמת לעשות איזה פיקדון, או... אני ממש התחלתי לקרוא על כל מיני קהילות שעוברות לגור ביחד, קונות בניין, קונות שטח, ואחת המטרות זה הזדקנות, כי בדידות קשישים בעולם זה מגפה אוניברסלית. כלומר, עם הזדקנות האוכלוסייה בעולם זה הולך ומחמיר. אז זה לא איזה משהו שאנחנו מפחדות ממנו רק אנחנו, כי זה ממש בעיה בעולם, גם לאנשים עם ילדים וגם לאנשים בלי ילדים. כן. שזקנים מוצאים את עצמם בודדים ואומללים. ואפשר באמת לעשות כל מיני צעדים. בוא נדבר עוד 10 שנים. בואי נדבר. כן. כן. את רוצה לספר קצת על קבוצת המתלבטות של דוקטור אורנה דונת? אז קודם כל, אני אגיד שזה מדהים בכלל, לא ידעתי שיש עוד נשים, כאמור כל החברות שלי הביאו ילדים בלי לחשוב יותר מדי, ולא ידעתי שיש עוד נשים כמוני, וזה היה מדהים וכל כך מחזק ומנחם, כי הרגשתי כל כך לבד, הרגשתי שמשהו דפוק בי, שאני לא מאוד רוצה, או אפילו לא מאוד לא רוצה, אלא אני תקועה שם באמצע. ופתאום גיליתי את כל כך הרבה נשים כאלה, אז אני אתחיל בלהגיד שהכוח הזה של לשבת עם עוד נשים כמוך, ובאמת לא להרגיש את החריגות הזאת, אז זה היה מדהים. ובאמת יש שם, וכל הפרחים והכבוד לאורנה דונת, שיצרה באמת את המרחב הזה, את הקטגוריה הזאת של מתלבטת, שבכלל לא ידעתי שיש לה זכות להתקיים. ממש. אז מדהים. והיא ממש קלעה בול, וכן, היו שם נשים מכל מיני סוגי נשים, גם בגילים שונים, גם כאמור דתייה, או לסביות, או נשים בכל מיני אזורים בארץ, שמגדירות עצמן כמתלבטות, וזה היה מדהים לראות שמצד אחד, כל אחת יש את הסיפור שלה, האחת, הבת זוג שלה לוחצת עליה להביא ילד, והיא לא רוצה ומה היא תעשה. האחרת, הבן זוג שלה לוחץ עליה, האמת שזה רוב הסיפורים. וואו. שהבן או הבת זוג לוחצים והם לא יודעות אם הם רוצות, שזה סיפור, אצלי למזלי זה לא הסיפור. או אחת שממש התגרשה לאחרונה, והיא כבר בת 40, אז מה, היא תעשה לבד, היא תוותר, היא תחפש מהר מישהו חדש, כלומר, שאלות קשות וכל אחת עם השאלות שלה, אבל יש משהו בבסיס, בפחד הזה מלהיות לבד, מלהזדקן לבד, מלהיות חריגה בחברה, הפחד מחרטה, אצל כולנו. כלומר, דיברנו, זה ממש אותם דברים בסיסיים. כן. אז זה מעניין, כלומר, יש את השונות ויש את הדברים שחוזרים אצל כל אחת. מה שאמרת על להט"ב, זה ממש תחושה של יציאה מהארון שם. ממש. את מרגישה שאת בקבוצת תמיכה. כן, שאפשר להגיד דברים שבאמת לא אמרתי בקלות. אז זה מאוד עוצמתי, זה מאוד מנחם. הייתי יוצאת משם ממש בתחושה שירד לי אבן מהלב. כאילו, אבן ההתלבטות הזאת, הכאב הזה, היסורים האלה, הרגשתי שזה טיפה מנמיך את הווליום. ועכשיו שהקבוצה הסתיימה, איך זה מרגיש? אני בעיקר מבינה, הבנתי קצת לפני ועוד יותר אני מבינה אחרי, שזה לא ייגמר. באמת, זה פשוט כנראה האישיות שלי. מה זה לא ייגמר? אני מתלבטת לנצח. לא, את מתלבטת בזה. מה זה לא להגיד לי לא ייגמר? כי אני גם באותו מצב. שזה לא, ייקח לי שנים לשחרר. בהנחה שאני אחליט שאני לא מביאה, שזה כנראה מה שקורה, ייקח לי שנים עד שאני אשלמה עם זה לחלוטין. תמיד יהיה את הקול הקטן שאומר, אולי בכל זאת, אולי את עושה טעות, אולי זה, תמיד. דיברתי על זה. כן. כאילו שאלו אותי, בגלל ענייני הפוריות וזה, אם אני מתחרטת שלא, נראה, יש לי זוגיות, יכולתי בגיל 30 לעשות ילד. ברור לי שאני לא מתחרטת על זה, כלומר, לא היה לי שום רצון. למה שאני מתחרטת על, כלומר... כן. אז אני מקווה שאני אסתכל אחורה ואני אזכור שלא באמת היה לי רצון. באמת, אם היה לי רצון זה כבר הייתי היום עם ילדים. כן. זה כמו מה שאמא שלי אומרת לי, אני שואלת אותה הרבה, כאילו, מה לעשות? אני לא יודעת אם אני רוצה. והיא אומרת לי, עינת, אם מי שרוצה, עושה. אז אני כזה, נכון. אבל אני צריכה את התזכורת הזאת באופן מתמיד. כשאנחנו מקבלות את ההחלטה או חושבות על ההתלבטות,
אי אפשר להכחיש את זה. זאת חוויה אנושית מדהימה, שאם אנחנו לא... מדהימה, לא מדהימה. חוויה אנושית בסיסית, כמו שאמרת, שאם אנחנו לא מביאות ילדים, אנחנו מפספסות אותה. נכון. ואני רואה על חברות שהביאו לצד העייפות, והריבים עם הבן זוג, וטטטטטטה, אני רואה שהן מאוהבות, כאילו, אני רואה את זה. אני רואה שהן מסתכלות על הילד שלהם, כאילו. זה גם מקעיל אותי ומעצבן אותי, כי זה סתם גוש ורוד, מה אתם כאילו? ואז הוא גדל והוא נהיה בן אדם. כן, ואז זה לרוב יותר כאילו... נוח לך כשהוא נהיה בן אדם? לחבר? כן. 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 כי בהתחלה זה פשוט מישהו שמגיע וגוזל ממך את החברה הכי טובה שלך. וגם זה לא שיש לו איזו אישיות זוהרת, כן, או הוא זה סתם סתם קיים. גוש, כאילו. היי, אני קיים, אפשר את כל תשומת הלב שלך? ממש, ממש. וכבר הייתי כמוך, זה לא כזה מרשים אותי. ואז כשהם גדלים קצת, זה תלוי באישיות שלהם. כאילו, יש כן. ילדים שפגשתי שהם בלתי נסבלים, ואין לי שום עניין לשוחח איתם, ויש ילדים מקסימים, שאני אשכרה אשמח לשמוע מה הם חושבים על דברים. כאילו, נכון, זה נורא ילדים תלוי. הם בני אדם. כן, בני אדם פשוט- קטנים. כן, זה מגזר של בני אדם. אי אפשר להגיד אני לא אוהבת, אני כן אוהבת. כאילו, מבינה מה אני אומרת? כן. יש איזה משהו תלוי כאילו... באישיות. נגיד, עם כלבים, אני אוהב אותם, לא משנה מה. אגב, העניין הזה עם כלבים, אני כל הזמן צוחקת ומזכירה, אבל כל כך ברור לי שאני אוהבת כלבים, כל כך ברור לי כל החיים שאני רוצה שיהיו לי כלבים בבית לנצח, במיטה וואו. כלבים תמיד. ואני תמיד אומרת, אוקיי, אבל עם ילדים זה לא כזה ברור לי, אז אולי זה אומר משהו עליי. כן, כן. כאילו, כשאני באמת רוצה משהו, אז כנראה שזה כן ברור לי. אין לי שאלה בכלל, כאילו. אגב, אני מוצאת שיותר נוח לי לדבר עם גברים, באופן מוזר, לראשונה בחיי, עם אבות ועם גברים, על העניין הזה של כן ילדים, לא ילדים. אני מרגישה שהם פחות שיפוטיים מנשים אליי, מאמהות, לא מנשים בכלל. מעניין. כן, ושאפילו חלקם יותר מזדהים איתי מאשר אמהות. כאילו אמהות, כמו שאמרנו, הזומבים אכלו להם את הראש, ואין עם מי לדבר עם רובן. וגברים, לא לגמרי שם. אני מרגישה שכאילו הולכת לקום גם תנועה של גברים מתלבטים, כי אני חושבת שגברים לא מרשים לעצמם בכלל להתלבט. הרבה פעמים יש זוגיות שבה הגבר ממש נגרר כן. לתוך אבהות, מבלי שהוא לגמרי כאילו בודק עם עצמו, זה מתאים לו, זה לא מתאים לו, לא. זה נורמטיבי והאישה רוצה, אז כן. הוא נגרר. ואם הוא לא רוצה, לא יודעת, זה כזה... זה מרגיש לי כמו משהו שעדיין גברים לא מספיק נותנים את הדעת על הדבר הזה, ומתלבטים לגבי זה, אם זה מתאים להם או לא מתאים להם. אני חושבת שאני הרבה פעמים אומרת שהיה לי הרבה יותר קל להיות אבא. ברור, גם אני אומרת את זה. זה מי שאני גם פוגשת לסביות, אני כזה, דמת, למה אני לא לסבית? הייתי פשוט כן. אבא. אבא, להיות אבא, פצצה. מה צריך לעשות? גם כאילו... מה צריך לעשות? כן, אין מחויבות לכל החיים, אחריות בסדר. וחרדות. בסדר, לא, אבא זה כאילו, זה משהו שהיה יכול מאוד מאוד להתאים לי. זה חצי כוח. זה לא להיות כאילו, קודם כל ברמה הגופנית, אוקיי? הקשר הגופני הזה, שהוא מדהים, אבל הוא גם קצת קריפי, זה מקריפ אותי טיפה, כל הדבר הזה. בדיוק אמרתי את המשפט, אנשים ממש נחרדו. חברה הלכה לבקר, חברה אחרת שילדה, והתינוק בן יומו, באמת, זה נורא מגעיל אותי, וזה כמו טומפון שיוצא מגוף של אישה. וואו. אז ככה אני מרגישה, זה באמת נורא אינטימי, אבל כן. זה קשוח, זה דבר גופני, וזה צמוד אלייך גם, יכול להיות גם כמה שנים. כאילו, זה פשוט, אתם חולקים איברים. כן. לא יודעת. כמו אייפון. כמו אייפון, זה סייבורג אנושי. אז הגוף, ומבחינת המטלות, כאילו, והאחריות, את יודעת, סבבה, 2024... בולשיט, נשים נוסעות חרטא. ב-90% מהנטל לפחות. אני מסכימה איתך. נכון. ואני גם מסכימה שאם ההתלבטות שלי הייתה על אבהות, היה לי הרבה יותר קל, הייתי יותר 50-50 כן. מ-70-30, נגיד את זה ככה. כן. כלומר, את יותר נוטה ללא בגלל שאת אישה. כן. אני היום דיברתי עם הסוכנת ביטוח שלי, על זה שאני צריכה כל שנתיים לבטל את ביטוח השאירים. שאירים, כן. למה? למי שלא יודעת, נגיד, במדינת ישראל מניחים שאם את אישה בגיל פריון, יש לך ילדים, ואז בקרן הפנסיה שלך את מבוטחת גם על הילדים שלך, ואת משלמת על זה פרמיה. ואת צריכה אקטיבית, כל שנתיים להגיד להם, לא, אין לי ילדים. עכשיו, אפשר גם לבוא ולהגיד, חברים, אין לי ילדים וגם לא יהיו, תפסיקו לקחת ממני כסף סתם, אבל הם לא מוכנים. זה עוד מחשבה אפלה. זה עלה בפגישה האחרונה אצל אורנה. אם היית נחטפת לעזה, ואז הייתה עסקה, לא היו משחררים אותך כי את לא אימא.
ראשונה. הרי שחררו קודם כל את האימהות. כן. זה מאוד אפל. זה יפה, אבל זה נכון, אני גם חושבת על זה הרבה, על המעמד שלנו. כאילו, את סתם אישה. את לא אימא. היה שלב, היה איזה פעם שנכנסתי לבית של אמא שלי, ועל הפסנתר יש את התמונות של המשפחה, כאילו כמו כל. פתאום אני מסתכלת, ואני רואה, האחות הזאת עם הילדים שלה, וכל הילדים שלה, כל אחד תמונה, והאחת הזאת עם הילדים שלה, ואין תמונה שלי. וואי, צרחות הרמתי שם. הלכתי, צלמתי, מסגרתי, שמתי לה. כן. אבל באיזה קלות מוחקים אותנו. ממש. בלי לשים לב בכלל. את כאילו לקחת את עצמך ואמרת, אני מספיקה, אני גם צריכה להיות פה. אני חושבת על הפוסט האנונימי הזה שפרסם. כתבתי פוסט אנונימי. למה אנונימי? כי אני מתפדחת עדיין, לצאת בפומבי כאישה בלי ילדים. כל מי שמהמושב של שירה, שתדעו שזאת היא כתבה את הפוסט. החלטתי שנורא נורא קשה לי עם זה שכל החברות שלי שם, אומנם בתל אביב יש לי עוד נשארה איזה חברה וחצי בלי ילדים, אבל במושב אין דבר כזה. ונמאס לי, ולפעמים שישי צהריים בא לי קפה או בשבת וזה, ולא, הם רק עם הילדים שלהם, בלה בלה בלה, כל החברות שלי שם. אז דיברנו על קהילה, אני מנסה בכוח לייצר לעצמי איזושהי קהילה של נשים שיותר דומות לי, באורח החיים שלהן, בסגנון החיים שלהן. אז כתבתי פוסט, בכוונה לא השתמשתי במילה על הורית בו, כתבתי, קשה להיות אישה בלי ילדים, במיוחד באזור שלנו, כי החיים סובבים סביב ילדים. אם את מרגישה כמוני, בין אם זה מבחירה או לא מבחירה, או שאת עדיין לא יודעת, אז בואי ניפגש. וכתבו לך? וכתבו לי, ענו לי 9 נשים, שזה וואו. מדהים. אני מדמיינת כל מיני חברות כזה מהשכבה, או חברות. בנות שהיו איתי בשכבה, רואות את הפוסט הזה, אוי, איזה מסכנה שירה, אין לה ילדים. כאילו, אני לא יכולה לעמוד בתחושה. בדיוק, לא יכולה לעמוד בתחושת רחמים האלה. אז בגלל זה קשה לי שזה עם השם שלי. ואנחנו, בכל מקרה, אנחנו נפגשות מחר. מחריד אותי, מביך אותי, וואו. לא מתאים לי לאישיות ליצור דבר כזה, כאילו, אני גם בטוחה שחלק מהן יהיו מאוד משונות, נשים משונות. למה את אומרת את זה? כי זה השבט שלנו. כי כשאת לא מביאה ילדים והולכת קונפורמיסטית, אז אני מניחה שאת גם לא קונפורמיסטית בדברים אחרים, מה שהופך אותך לאישה משונה, שזה בשום, זה לא בהכרח זה לא חלבון. שלילי. איך אמרה לי חברה שלי, מיכל, שבאנו ביחד לקבוצת מתלבטות, וממש התחברנו, והיא כאילו אמרה לי, וואו, אני מופתעת לטובה, כאילו חשבתי שכולם יהיו יצורות. אז אמרתי לה, למה? את חושבת על עצמך שאת יצורה? והיא אמרה, לא, אבל כאילו, משהו כבר כאילו בילט אין, כן. מכשפה יצורה, ווירדו, כן. כזה. כן, כן, ה-weird cat lady, כאילו, יותר לרווקות, אבל גם לנשים בלי ילדים. כן. את בעצם כאילו יוצרת לעצמך קבוצת שוות משלך. כן. זה די גאוני מה שאת עושה. אני אגיד לך אחרי המפגש, אם זה היה גאוני או לא. אגב, יש הרבה קהילות בפייסבוק, על הורים פה, על הורים שם. קשה לי עם העל הורים הזה. בדיוק, אני רציתי להיכנס לאחת מהן, ואני לא בן אדם של פייסבוק, אבל אמרתי, אני כל כך בודדה, אולי אני... ואת חייבת, לפחות בזאת שנכנסתי, את צריכה לכתוב, אני מכריזה שלעולם לא יהיו לי ילדים. אימא'לה. אז כתבתי, איני מסכימה, ולא קיבלו אותי. איזה חוצפה, אבל כאילו, זה ממש בעייתי באותה מידה כמו ללחוץ עלייך להביא ילדים. לגמרי. גם אני לא אוהבת את השם על-הורי, על-הורית, אבל אני לא מצליחה באמת למצוא מקבילה בעברית שהיא לא על השלילה של מה שקיים. וזה מזכיר לי כל הזמן שאני השלילה של מה שקיים. וזה מזכיר לי שאני גם קצת לא חלק מהמין האנושי, כי בסופו של דבר אנחנו בנות אדם, ואנחנו כאן בשביל להתרבות ולשרוד על הכדור. ואני קצת מרגישה שאולי אני לא בן אדם. וואו. אולי אני קצת חזק. אז לא. אם את חושבת על הכדור או על תפקיד האנושות, הדבר הכי טוב שאפשר לעשות בשביל הכדור, וגם בשביל השקט הנפשי שלנו, זה לא להביא ילדים? לא. או להגיד, אוקיי, העולם הולך להיות אפל ומסוכן הרבה יותר, אולי כדאי שאני אבלה אותו עם תינוק או ילד חמוד לידי. כן, זה יכול להיות נורא כיף אם לא היית בחרדה כל הזמן לגבי התינוק הזה והעתיד שלו. לא יודעת, אני חושבת שנגיד, עד עכשיו כשהיו משברים, נגיד קורונה, אני כל החצי שנה הראשונה של הקורונה, ישבתי בבית, אני וניב, אמרנו, איזה מזל שאין לנו ילדים. איזה מזל שאין לנו ילדים. אם היו ילדים עכשיו היינו מתים. איזה מזל שאין לנו ילדים. לגמרי. המלחמה, החודשים הראשונים של המלחמה המזוויעה הזאת, וה7 באוקטובר, גם החרדה וממש הפחד, ממש, כלומר, לחיינו, אבל גם ראיתי את כל החברות שלי מגנות, ממש בגופן, על הילדים שלא ישמעו פרטים מה7 באוקטובר. וכל החרדה,
אני הייתי עסוקה בכלל להתמודד עם האבל שלי ועם ההלם שלי, אז עוד להגן על ילד, זה נראה לי כל כך קשה. כן. ואני חושבת שזה רק ההתחלה. כאילו, סליחה שאני, כאמור, טוב, אני דומרית, אבל אנחנו נכנסים לעידן של משבר אחרי משבר אחרי משבר אחרי משבר, ואני חושבת שכדאי להיות quick on our feet, כאילו... מה זאת אומרת, יהודיות נודדות? זה אומר להיות מוכנות לקום ולעוף מפה כשלא תהיה ברירה, ועם ילדים זה יותר קשה. לגמרי. יותר קל לקום ולעזוב בלי ילדים. ואני גם, כשאני קוראת תחזיות מחרידות על מה הולך להיות עם האקלים, ועם מערכות אקולוגיות, ועם האמזונס, יותר קל לי לקרוא את זה כשאין לי ילדים. כי מה? כי כשאני אמות, זה מבחינתי שהעולם יישרף, כאילו, סליחה. אני כאילו מנסה לחשוב על כל מיני אלטרנטיבות לאימהות, אוקיי? על המשכיות אופקית, מה שנקרא. על איזושהי דרך שבה אני ממשיכה לקיים את עצמי, את הערכים שלי, את האופי שלי, אני מנחילה אותם הלאה, אבל לא בצורה גנטית כרונולוגית, אלא באופן אופקי. זה אופקי, נכון? כן. נראה לי. מעונח. כן. ואני אומרת, כאילו, כן חשוב לי להשאיר משהו בעולם, חשוב לי כאילו להתבטא, חשוב לי שיזכרו אותי, חשוב לי לחנך, חשוב לי כל מיני דברים כאלה. ואני מוצאת את עצמי, פשוט עושה את זה באופן אופקי כרגע. אני תוהה מתי כאילו הדבר הזה, עד מתי זה יכול להימשך, האם זה יכול להיות כאילו עד סוף החיים ככה? כאילו זה משהו שאני מתעסקת איתו הרבה. דולי פרטון אומרת הרבה, היא מרגישה שאלוהים לא רצה, היא מאוד נוצריה כזאת, אלוהים לא רצה שיהיה לה ילדים, אבל היא אמרה, אבל זה בשביל שאני אהיה אימא להמון המון המון ילדים אחרים שאין להם, שלא גדלו, או שהם צריכים את העזרה שלי. אני לא יודעת אם זה עונה לך על אני חושבת אבל שאם יש איזה צורך לחנך ולהנחיל, יש כל כך הרבה ילדים ובני נוער, ואפילו מבוגרים, כן. שזקוקים לזה. כלומר, כן. לא צריך להביא ילד בשביל זה. אני חושבת שגם מה שאנחנו עושות עכשיו, במידה מסוימת, יכול להיות שאם צופות בנו או מאזינות לנו, נשים צעירות שמתלבטות בסוגיה הזאת, אנחנו יכולות קצת לעזור להם. נראה לי את ואני לא יכולות לעזור, כי אנחנו שתינו כאילו טיפה... כשנחליט. לא, אבל כמו שלנו עושה טוב להבין שיש עוד מתלבטות ושאנחנו לא לבד בזה, אז כן, לגמרי. להשפיע על העולם אפשר אפילו יותר לדעתי כשאת לא אימא, כי יש לך את המשאבים והאנרגיה והזמן לעשות איזה פרויקט גדול, או להשקיע את עצמך באמת במשהו שהוא לא רק הילד האנוכי, המשפחה שלך. כן. אז לדעתי, כלומר... וגם כאמור, אם יהיה לך ילד מי אומר שתשאירי עליו חותם, יכול להיות שהוא ימרוד בך ויהיה ההפך המוחלט. נכון. מה את מרגישה שיניח את דעתך כרגע, בתחום הזה של ההתלבטות? מה יעשה לך טוב? מה ייתן לך שקט, שלווה? אני חושבת שעוד חברות, עוד סביבי לראות עוד נשים בכל מיני גילים, עם חיים מעניינים, שהם בלי ילדים. בשביל שאני ארגיש פחות מפוחדת מהבחירה הזאת. יש איזה פקפוק עצמי. כן. פשוט שלא מפסיק. כאילו, כן. אני עושה משהו לא בסדר. כן, לגמרי. זה כאמור, זה מוטבע בנו נורא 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 עמוק. ההקבלה לזה היא, נגיד, אני תמיד ארצה להיות רזה. לא משנה כמה, אני יודעת שזה אינדוקטרינציה, ושהגוף שלי הוא ככה, ושזה שוביניסטי, אני רוצה להיות רזה. נכון, זו הקבלה טובה. כן. ואני גם יודעת, ואת יודעת שזה שטויות, וזה לא נכון, ושתפו לנו את המוח. אבל שאנחנו בר, שתפו לנו את המוח, ויש דברים שהם מוחדרים עמוק יותר. כן. אפילו לא רק רזה, יפה. כן. כאילו, אני רוצה להיות יפה. כן, כל אחת, תני לי רזה, אני זהו. כן? מספיק לך? כן, זה ממש חלום ילדות. ממש רזה. יואו. את חושבת, נגיד, את מדמיינת עתיד שבו את והבן זוג שלך חיים ביחד, חיים בלי ילדים, חיים טובים. האם את מצליחה לדמיין את העתיד, נגיד 20 שנה קדימה? אז כאמור, אני מדמיינת 20 שנה קדימה, העולם בוער וקטסטרופה. בזמן שהוא בוער, בזמן שהוא בוער. האם אני יכולה לדמיין עם... כן. כן? כן. אני פשוט מדמיינת את החיים שלנו כמו שהם היום, רק עם שיער סביבה. אז אני מקווה היום הם מאוד על מי מנוחות, כלומר, יש לי חיים מאוד נעימים ורגועים, ואין לי שום עניין לשנות אותם ולהחדיר איזה משהו צרכן
גוזל תשומת לב. אני חוששת שאולי הזוגיות מבקשת את זה בשלב מסוים. הזוגיות צריכה לעבור איזושהי אבולוציה להורות. זה הפחד שלי. שזה לא יחזיק עוד הרבה זמן. כלומר, החזקנו עכשיו 10 שנים, שזה המון. זה המון. אבל כאילו יכול להיות שמשהו צריך להשתנות. כאילו, ואני לא כזה עכשיו רוצה לפתוח את היחסים, לעשות כל מיני כאילו... חוד לא בשיגעון הפוליאמוריה. לא. אז קודם כל כן, אולי ניקח כלב, אבל מרגישה שאולי משהו תובע ממני, איזשהו שינוי. אצלי הפוך לגמרי. אני ממש יש לי ידיעה ברורה, שאם אנחנו מביאים ילד, זה על חשבון הזוגיות. כאילו שהקשר המיוחד שיש לנו כרגע, יש לנו קשר מדהים, יש לי זוגיות מאוד בריאה וטובה לראשונה, ב-40 שנותיי, כן? איזה כיף. שזה יערס. מתינוק. אולי זה ישרוד, כלומר, אבל אני ממש מדמיינת את עצמי צורחת עליו. אני כשאני לא ישנה, אני מפלצת. אני ממש מדמיינת כאילו שזה הורס את הקשר, שאני יותר אוהבת את התינוק מאותו, ושוב, כל הדברים האלה. אז אני דווקא הפוך. כלומר, אני חושבת שלא להביא ילד זה יהיה לטובת הזוגיות, ולהביא ילד זה לסכן את הזוגיות. כאילו, לחיות את החיים כפי שהם כיום, החיים במאה ה-21 הם לא קלים, לא כלכלית, לא מוסרית, לא פוליטית, אלוהים ישמור פוליטית. את אומרת אולי חיים קטנים זה בסדר, ובואי נשאר שם, ולא צריך ריגושים מיוחדים. כן, לאורנה יש כזה ביטוי שאני מאוד תפסתי, לא ביטוי, אמרה מין, כל הזמן אומרים שצריך לצאת מאזור הנוחות. למה? עד שמצאתי נוחות בעולם האמת קשה הזה, עולם קשה. תני לי להישאר בנוחות. אני מאוד רואה את זה ככה. כאילו, לא צריך כל הזמן לשנות ולהתקדם ולהתפתח ולגדול. זה גם הסיבה שהעולם שלנו במצב כזה גרוע. כי האנושות כל הזמן רוצה עוד ועוד ועוד ועוד, עד שכילינו את כל המשאבים שלא נשאר כלום. וכנ"ל גם ברמה האישית, שנייה, יציבות. בוא נתחיל עם זה. כן. זה גם קצת, אני חושבת שעבורי זה גם, יש משהו במה שאת מתארת שהוא תבוסה קטנה, ולהיות בשלום עם התבוסה הזאת. אני מוותרת, אני לא מפתחת את עצמי עכשיו עוד יותר באמצעות בן אדם שאני יוציא מהגוף שלי. זה בסדר שאני לא אעשה את זה, ושאני לא אהיה הכי שיש, וגם אימא, וגם קרייריסטית, וגם רזה, וגם יפה, וגם כל הדברים. ומאושרת, את חייבת להיות מאושרת גם. כן, וגם מפתחת את עצמי כל הזמן, וגם מתבוננת בעצמי, ועושה עבודה וטיפולים. לא, אני יכולה רובריקה אחת של אימא להוריד. כן. אפשר, את יכולה גם את האחרות להוריד, באמת. פשוט לחיות רגע, להיות. יש את... איך קוראים לו? וואי, שכחתי את השם שלו, מ-Slow Movement, שכתב את ההיסטוריה, עמית נויפלד. מאוד מתחברת גם, מאוד מתחברת למסר שלו. הוא דרך אגב אין לו ילדים. אני דיברתי איתו על זה. מה הוא? טוב, לא נגיד עכשיו, זה לא מתאים. כן. אני אגב, כל פעם שאני שומעת על מישהו או מישהי שאין להם ילדים, אני ישר... אתה רוצה להיות חבר שלי? ממש, כן. פניתי לאישה בת 70 לא מזמן, כאילו, אני חייבת עוד אנשים כאלה. אנחנו נקים תנועה בסוף. כן, ואז גם נזדקן ביחד ונסגור את הפינה. אין לי בעיה. כן. אני רוצה לשאול אותך כזה, לסיום, מה את חושבת שיהיה איתי? מה את חושבת שאני אבחר? מה את חושבת, כאילו, שצופן לי העתיד? וואי. שאלה טובה. אני אדם, אני לא יודעת אם כבר שמת לב בשיחה, מאוד רואה שחורות. קצת פסימית. ומאוד פסימית, ובגלל שאני פסימית, אני פשוט מניחה שכולן בסוף יביאו ילדים ויעזבו אותי לבד. אז אני פוחדת שתביאי ילדים, רק בגלל מה שזה אומר עליי, לא חלילה בשביל לך בשביל החיים שלך. גם היא, כאילו כזה. מה אני חושבת שיהיה איתך? אני לא יודעת, אני מציעה לך אבל לחכות, אם ההחלטה היא כן לחכות, לראות מה קורה פה במדינה הזאת, אני חושבת שלהביא עכשיו ילדים זה פשוט דבר לא אחראי, עוד יותר בגלל המלחמה, פשוט יש לי חברה שרוצה להביא ילד שני עכשיו, זה פשוט חוסר אחריות, אני לא בטוחה שתהיה פה מדינה עוד מעט, באמת. אז במובן הזה אני מאחלת לך שתחכי עם זה, ותמצאי קודם יציבות בחיים, ורק אז אולי תחזרי לשאלה הזאת. זה מוזרה, נכון? זה לא ענה בכלל על השאלה שלי, בשום צורה. אני לא יודעת מה יהיה איתך. את מתלבטת. אני מתלבטת עם התשובה. לא, אבל אינטואיטיבית, לא עולה לך כזה? יהיה לך, לא יהיה לך? באמת? את רוצה את התשובה הזאת? כן. אוקיי, אני חושבת שיהיה לך. רק אני מניחה שכולן בסוף יהיה להם, שאין דבר. לא נכון, את מניחה את זה עליי. כן.
myself together. You waltz right in the door, just like you've done before, and wrap my heart